Oh, fuck. يلا حبيبي يلا تتسيب אף אחד לא יצא, בסדר. תגיד לי שזה שטח שלך. אף אחד לא מחליט, לא אני ולא אתה, יבוא צבא... אני מחליט, זה שטח שלי! מה, אתה משטרה, אתה צבא, מה אתה, מי אתה? Tikkun means to make the world better. Everything that makes the world better is part of the tikkun. There's nothing that is big, it's called tikkun, or if it's smaller, it's not called tikkun. Everything is a tikkun. Be it big, be it small, it's a tikkun. Everything that goes in the good direction is a tikkun. We make the world better, is a tikkun. You smile to your neighbor, it's a tikkun. You give money to charity, it's a tikkun. You fight for peace and justice, it's a tikkun. يوم هالشيشي ويخلوها الشميم وهآرس وخاصب عام ويخال إلهي بيوم الشبعي ملخته شرعسا ويجبوز بيوم الشبعي مكل ملخته شرعسا ويبارخ إلهي مثل يوم الشبعي ويقدش ثو كيفو شفاث مكل ملخته شربرا إلهي لا عصاص سافري مرنا نحيي باروخ أتو أذناي إلهينو ملك علام بوري فريها الجافن باروخ أتو أذناي إلهينو ملك علام شرق الدشانو بمس وصابر صبانو بشبات قدشو بأهاب برسانين حيلانو ذكران لما عسى برشيث تحلا لمقال قدش زي خالص عن مصرين كيفانو بحرتا وسنو قداش كلها عميم والشباس قد شيخا بأهب برسونين حالتانو باروخ أتو أذناي مقدش الشباس بوزع يديך ومسبيع لכל חי רצון ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. In the Torah it's written صدق صدق ترضف, as it's written twice. صدق صدق, yeah. Justice, you will pursue justice. The first yeshiva that you joined was a yeshiva that is של גוש אמונים. which is more aligned נכון, with מאיר.
right-wing nationalist. Yes, I studied there 2 years, and I could meet other rabbis and other things, and then I left because it wasn't my way of understanding the Torah. But it's good because I saw this movement from the inside. So I went to a lot of yeshuvim, colonies, and I heard their speech, how they see the Torah, and I saw their racism, I saw their extremism, I saw everything. So I say it's okay, it's not my Torah, but it was a good thing because I met people, I know when I'm talking about them, I know them. Mm. The basic of spirituality is to serve, is service to humankind, and so being a rabbi is doing service on a spiritual level, and being a herbalist is doing service on the medical level or physical level. In Pirkei Avot it is written על שלושה דברים העולם קיים. On three things the world stands, on the truth, on justice, and on peace, And if you are unjust against even one person, Jew or not Jew, it doesn't matter. If you're unjust against one person, it's not a healthy and a holy society. On doit tous se retrouver en fraternité, quelle que soit notre croyance, mais l'absolu est dans l'indifférencié. Nous sommes tous que des pas de voyageurs différence. terrestres de Qu'il y ait passage. l'agitation par Mais bon, la problématique est que tu vois, là, on rédige un texte. toutes ces sociétés se un sont... jour, j'ai utilisé la DMT, je vais montrer un peu expliquer la DMT, tu sais ce que c'est. Et puis, comme Gabriel est curieux, il m'a dit tiens, On a perdu les je fondamentaux. vais essayer de voir Les ce que ça sociétés ont ressemble. perdu les C'est pas- valeurs fondamentales. T'avais jamais eu l'expérience de ça. Non. Tu as pris la bonne dose, hein. Je veux dire, la dose. Alors, son corps s'est assis, puis après, je dis ça. Parce que la jambe était un peu faible, mais rien, aucun changement, tu vois. Il avait pris la dose massive, quoi, celle qui me met KO, quoi, qui fait ce qu'ils appellent des percées. Et en fait, c'était son état naturel. C'est mon état naturel. Moi, j'ai pas besoin de DMT. Je suis tout le temps dans cette partie. Mais t'es pas sorti de ton corps. T'as pas fait Mais de- je suis jamais dans mon corps. La mystique, c'est le chemin de réalisation de Dieu ou de la non-dualité ou de l'absolu à travers, qui s'est transmis dans les traditions mystiques à l'intérieur des religions. Donc la religion c'est l'habit et la mystique c'est le centre. C'est le noyau, c'est le sens qui est, que la lettre entoure. Donc la lettre, mais c'est le sens qui habite la lettre, ou c'est l'esprit qui habite la forme. Voilà. Donc la Kabbalah, c'est ceux qui ont reçu, ceux qui pratiquent la mystique juive. C'est-à-dire que ceux qui étudient les textes juifs, qui sont des textes qui parlent de Torah Sod, c'est ça, la lecture du Sod, c'est une lecture introspective qui permet la transformation. Et donc chaque verset de la Torah, elle est lue selon Torah Sod, selon la Kabbalah, elle est lue selon d'une manière profonde sur l'agencement du monde, parce que l'être humain c'est le microcosme et l'univers c'est le macrocosme, mais il y a une corrélation entre le microcosme et le macrocosme. Par exemple, quand il y a des passages dans la Torah qui parlent de guerre, qui parlent de combat, tout ça, ça parle du combat intérieur. Tout ça, c'est le combat intérieur contre l'ego, tu vois, contre le nefesh égotique. L'esprit, c'est comme un miroir, et donc on doit calmer l'esprit de manière à ce que l'esprit devienne un miroir réfléchissant, et dans le miroir réfléchissant, on voit la véritable image de Dieu. Donc au plus profond du cœur, notre être, ce qu'on est vraiment, c'est Dieu. Il n'y a rien qui naît en dehors de Dieu. Il n'y a que Dieu qui est. Yod He Wav He, c'est le verbe être,
conjugué à tous les temps. Je vais te dire, si ils étaient vraiment dans l'intériorité, ils ne seraient pas dans l'extrémisme. Tu comprends? Parce que quand on est au niveau du sod, quand on est à ce niveau de lecture qui est le plus profond, le plus élevé, on ne peut pas être en guerre avec son prochain, on ne peut pas haïr son prochain. לא יכול שלא להרגיש שכאילו לשמוע איזה מין שעון מתקתק ולפחד ממנו, שבסוף השעון הזה יהיה כבר נורא קשה להפריד בין היהדות לבין כל האדם שנשפך סביב. כי נראה לי שזה גם בתפיסה של ישראלים, של הרבה יהודים, וגם איך שאנשים רואים את היהדות ממבט חיצוני, כשאני שומע דברים עם טון אנטישמי, זה הרבה פעמים קשור לחיבור שאנשים עושים בין היהדות לבין פשעים שמתרחשים במדינת ישראל. כן. Oui, parce que je veux dire, tout ça, c'est les fruits de justement de la propagande israélienne qui s'est imposée comme les seuls représentants, un pays juif, un pays pour tous les juifs, et le seul représentant des juifs. Donc c'est sûr que quand il y a ce genre de discours, les gens ils assimilent. Tu vois, l'amalgame est fait, mais l'amalgame, c'est le propagandiste qui a commencé ça.
وهنا عمدنا وهنا علينا مع سيدنا كلنا عمدنا وهنا علينا مع سيدنا كلنا علينا مع سيدنا كلنا وهنا علينا مع سيدنا كلنا علينا مع سيدنا كلنا أصلا فيه ويغيان بين خلينا سورة وغني يا من يدخل بين بين التهيب من بين خلوش إسرائيل أنا بخواك دولاتي من خاتتي سورة قبر رينات أنا خاسقي بين طهرين ونراداغي بردور شيخ وزخاك وجمرين بارخين طهرين مرحل قوزخات ميقوم لهم حاسين قد أجبروفتو بخاني العزاثخا يا حلقي لعمي خابنين زوخري قدوشتي خشعبت نقبل وشمع ساعة قاتني وزاح عن موس ومع سيدنا كلنا علينا ومع سيدنا كلنا وجمال يود خليل الرمال من تخيل هذا المرأة خافخ النور خيدوش إسرائيل Ramener le plus de personnes dans les rues, parce que c'est comme ça qu'on impacte la machine de guerre impérialiste, la machine politique, sioniste. À ce titre, on dit à Macron, le gouvernement français, qui doit arrêter le commerce d'armes avec Israël. Il faut maintenir l'embargo complet sur les armes et arrêter également toute כשהייתי הגעתי כשיצאתי לישראל, מאוד היה לי בראש אחוז ישראל. שאני כבר עכשיו שואל את זה מה המסגרת שממנה אני פועל, ואני יודעת את הדבר מסתכל. לא יודע, כמו שנגיד, פה נראה לי, דרך הזווית הישראלית, אני קצת אוהבת, כי דרך הזווית של החיים. בן כמה אתה בדיוק? 24. 24. אז אתה כבר בדור, כשאני למדתי בישראל בבית ספר, יהודים וישראלים זה לא היה אותו דבר. האחיינית שלי, כשהייתה בת 4, היום היא בת 16, היא ידעה שאני גרה בצרפת, והיא שאלה אותי אם אני יהודייה. אוקיי. אנחנו פה בפריז, אנחנו קבוצה שגדלה וגדלה, שזה ישראלים שגרים בצרפת, חלק מהם הם גם אזרחים צרפתים או אזרחים אירופאים, שיש לזה חשיבות. יזמנו קריאה ללחץ בינלאומי על ישראל, אמיתי, שדיברה על כל סנקציה אפשרית כדי לסיים את שפיכות הדמים, למען העתיד של כולם, של פלסטינים וישראלים בישראל פלסטין. זאת אומרת, תפיסה שמדברת על שוויון, שוויון אזרחי, ודואגת לכולם. זאת אומרת, כל הדבר הזה לפעמים שאנחנו מחלקים, אנחנו מדברים בצרפת על פרו-פלסטינים, פרו-ישראלים, זה משהו שאישית, אני חושבת שהוא בעייתי, כי אנחנו מתייחסים לסכסוך כאילו שזה משחק כדורגל, אבל זה לא ככה, כאילו בכדורגל יש מנצחים ומפסידים. במצב הקולוניאלי, מה שנקרא סכסוך, אבל הוא לא סכסוך בין שני צדדים שווים, בישראל פלסטין, או שכולם יפסידו, או שכולם ינצחו. C'est pas moi j'y suis pour rien. ועד עכשיו אנחנו די כישלון, כאילו. כל הפעילים היום, לא משנה מה אתה עושה, אתה לא מצליח. זאת אומרת, אתה מראיין אותי
קצת אחרי שהושגה לכאורה הפסקת אש, ואתמול נהרגו כמעט 40 פלסטינים, והרבה ילדים בתוכם. לצערי הרב מאוד, אני לא רואה איך יכול להיות בישראל שינוי שמגיע מבפנים. אני חושבת שבאמת, אם היו רציניים, אם היו אומרים, כאילו, לפני הפסקת אש, הם אומרים, אין טיסות, כמו רוסיה. לא כדי להעניש, לא בגלל שהישראלים רעים. דרך אגב, זה משהו שתמיד חשוב לי להגיד, כי הרבה פעמים, מרוב שישראל עושה דברים רעים, אז שאצל הרבה ציבורים זו תפיסה שישראל זה סוג של שטן מיוחד. לא. הצרפתים יפה מאוד שיתפו פעולה עם הנאצים. הנטייה הזאת לפשיזציה, שאנחנו רואים אותה היום בכל העולם, הנטייה לשיתוף פעולה עם הרע והרוע, היא קיימת בכל החברות. אני לא חושבת שצריך להעניש את הישראלים בגלל שהם רעים, בגלל שיש להם קרניים על הראש, לא. הסנקציות, חרם, בויקוט, כל הדברים האלה הם כלים כדי להשפיע על מדיניות. אני חושבת שמישהו חלק מקולקטיב, שחלק מהזיכרון הקולקטיבי שלו הוא נרדפות ואפליה, באופן עמוק זה משהו שהוא גם חלק מהאחריות שלי. זאת אומרת, מהבחינה הזאת, זאת אומרת, אם יש לי משהו שהוא יהודי וחשוב לי לדבר, או אני יכולה לדבר כיהודייה, זה הדבר הזה. Me